ערן יניב, מייקרוסופט, Think Next, יציג אותו שוב, Voice SMS. ערן יניב הוא מנהל קבוצת בינג מובייל בישראל, במרכז הפיתוח של מייקרוסופט בהרצליה. הוא עוסק בפיתוח הדור הבא של השירותים מבוססי הענן בתחום הטלפונים החכמים. בתפקידו הקודם ערן היה מייסד ומנהל הפיתוח של מעבדת החדשנות של מייקרוסופט בישראל. לערן ניסיון של 13 שנים במייקרוסופט ומעל 20 שנה בתעשייה, והוא בוגר מדעי המחשב מהטכניון. שיר מהטכניון, כן. יש לי שם נורא מוזר, כותבים אותו ערן יריב, אבל מבטאים אותו ערן יניב. זה כבר שלוש פעמים קרה היום. אז השם זה ערן יריב עם ריש. שלום לכולם. אני הולך לדבר כמה דקות, ואני אשתדל באמת להיות, לעמוד בזמנים, על ביוניקה, על האדם הביוני. כילד נחשפתי לקונספט הזה של אדם ביוני, על ידי הסדרה המוצלחת הזו מאוד, שודרה בערוץ הראשון. והאדם הזה היה גיבור, זאת אומרת, הוא גם היה אסטרונאוט, והוא גם כמעט מת, וגם עבר ניתוחים מאוד כואבים, וגם הצליח לשקם את עצמו, וגם נעשה יותר מאשר אדם רגיל, הוא רץ מהר, הייתה לו עין מיוחדת, יד חזקה וכדומה. וכשגדלתי והתבגרתי והתחלתי לעסוק בטכנולוגיה, גיליתי שלמעשה הביוניקה, היכולת של אמצעים שלא נולדנו איתם, שהם מלאכותיים, שהם טכנולוגיים, להיות איתנו או חלק מהגוף או על הגוף, ולהעשיר את החיים שלנו, לעזור לנו להתגבר על מוגבלויות, היא יכולת מאוד מאוד נפוצה. היא למעשה התחילה במאה ה-13, כשהמציאו את המשקפיים המודרניות הראשונות, ואני רואה שחלק מהקהל עדיין משתמש ביכולת הביונית הזו עד היום. אנחנו נושאים את הדבר הזה עלינו, הדבר הזה נמצא איתנו כל הזמן, והוא למעשה עוזר לנו להתגבר על בעיה מאוד טבעית ומאוד נפוצה. הוא לא מעשיר אותנו מעבר, הוא לא הופך את הראייה שלנו לראייה על-אנושית, אבל דברים נוספים חדשים שעלו במאות האחרונות או בעשרות שנים האחרונות כן עושים את זה. לדוגמה, ב-1974, אמצעי ביוני ראשון שאפשר היה לקחת בכיס ולהסתובב איתו ממש כל היום, מחשבון, פתאום לעלות מספר נורא מורכב בחזקה או לעשות שורש של משהו אחר, כל אחד יכול. אמצעי שהוא מעבר ליכולת של המוח האנושי, נפוץ ושמיש לכל אדם. פחות או יותר באותם שנים, augmented reality, היכולת להסתובב ברחוב ולשמוע דברים שונים מהמולת הקהל או מהאוטובוסים, להכתיב לעצמי את התפיסה של המציאות בצורה מאוד מאוד ברורה, נוספה ומתפתחת כבר היום. דוד הראה חלק מהמצגות והם הוצגו גם במקרים אחרים, כולם מכירים. אני חושב שאחת המהפכות הגדולות, והנושא שעליו אני אדבר כמובן הוא נושא של טלפונים חכמים, הוא הנושא של גלישה באינטרנט. ללכת עם דבר כזה קטן בכיס ולהיות נגיש וזמין לכל העולם, לדעת לאיפה שיחק השחקן הזה, או מתי נפתח, מתי אפשר לקנות כרטיסים, או מתי הרכבת יוצאת, או מה המשמעות מילה מסוימת. לזכות היום במשחק טריוויה זה כבר לא פייר. כולנו חכמים, כולנו מחוברים לידע האנושי הנרחב הזה שנקרא אינטרנט, וכולנו עושים את זה איתנו כל הזמן. זה דיווייס ביוני מדהים. התחזית היא שהשלב הבא הוא enhanced awareness, מודעות מורחבת, מודעות מעבר למודעות האנושית, לא במודעות במובן הפילוסופי של למה אני כאן ומה אני עושה כאן ואם יש אלוהים וכדומה, אלא מודעות של מה קורה מסביבי. מי נמצא, איפה נמצא, למה נמצא, מה אני מפספס, מה אומרים אחרים, ולעשות את זה בצורה שהיא הרבה מעבר לחיפוש. ועל כך אני הולך לדבר היום. דובר פה היום, אני הייתי בכל ההרצאות או ברובן, ודובר פה היום על המהפכה, על הקצב, על הנקודה הסינגולרית. הפוקוס של מה שאני הולך לדבר עליו זה בערך 5-10 שנים הקרובות. אני אוהב מאוד לקרוא את ריי קורצוול, אני מאוד מאמין במשנה שלו, אני לא מדבר על הנקודה הסינגולרית של 2048, אבל בפירוש, בתוך המהפכה הזו יש מהפכה שקורית בעשור הזה שהיא מהפכת הטלפונים החכמים. אני הראשון שאומר שלקרוא לדבר הזה טלפון חכם זה עוול. זה לא טלפון שיודע לעשות הרבה דברים, זה מכשיר, מחשב לכל דבר, ודוד הראה את השקף המפורסם שאומר ש כוח החישוב יותר גדול למה שהיה לנאסא ב-1968, שעושה גם קצת טלפוניה. והדבר הזה נמצא, ואני יכול לנחש לפי סוג הקהילה שנמצאת כאן מולנו, נמצא בכיסם של רוב האנשים כאן באולם, והדבר הזה הולך לשנות את חיינו בעשור הקרוב בצורה שקשה לנו לדמיין היום. אז כשחושבים היום על המספרים, מייקרוסופט מאוד גאה ברווחיות
הרווחיות שלה, אחת החברות הרווחיות בעולם, בעולם התוכנה. מוצר הדגל שלנו, שאיתו אנחנו כבר מצליחים בעולם הרבה מאוד שנים, ומכניס לנו את מירב ההכנסות, זו מערכת ההפעלה Windows. אנחנו מאוד גאים במספרים, בשנה האחרונה, בשנת 2010, נמכרו מעל מיליון מחשבי PC בכל יום. 360 מיליון מחשבי PC בשנה. מספר עצום, על 9 מתוך 10 כאלה מותקנת מערכת ההפעלה של מייקרוסופט. מבחינתנו זה הישג נפלא. כשמסתכלים על המספרים של העשור הבא, הכל מתגמד. אני ירוץ פה מהר על השקפים, אבל המספר שצריך לזכור, 2.3 מיליארד מכשירים חכמים שהם מחשבים לכל דבר, שימצאו כל אחד מאיתנו, וזאת החזית מאוד ריאלית. היא לא ריאלית ולא קיצונית באופייה, יש תחזיות הרבה יותר קיצוניות מזה, ולא הרבה שנים, מדובר פה על בסדר גודל של עוד 4 שנים קדימה. הדבר הזה מגמד, אחת בצורה שהיא ברורה לחלוטין, את תעשיית ה-PC. תעשיית ה-PC הופך להיות תעשייה משנית, לעומת תעשיית הטלפונים החכמים, ובתעשיית הטלפונים החכמים, כולם מזכירים פה את אייפון, את אנדרואיד, גם מייקרוסופט היא שחקן, ואנחנו בהחלט לא שחקן מוביל, יש לנו פה הרבה מאוד לאן לשאוף. כשמסתכלים על התעשייה הזאת, אז בעצם מסתכלים על טלפון, והטלפון היום הוא טלפון עם הרבה מאוד מגבלות, שאני משווה את הטלפון שנמצא אצלי בכיס ללפטופ שלי או לדסטופ שלי, החיבור לאינטרנט הוא בעייתי, הוא איטי הרבה יותר, במיוחד אם אני לא משתמש בווי-פיי, הבטריה, נקודה מאוד מאוד כואבת, אני צריך לטעון את זה כל היום, אם אני משתמש הרבה מאוד ב-GPS או אמצעים אחרים, הבטריה שלי תיגמר מהר. המעבד הוא חלש בהשוואה ל-PC, עדיין מאוד חזק, אבל עדיין כשרוצים לעשות משהו חזק, עושים את זה על המחשב השולחני. נתון מעניין, קשה מאוד להקליט בטלפונים הללו. כולנו מכירים את מגבלת המקלדות הנוכחית, אין עכבר. במייקרוסופט אנחנו מודדים במנוע החיפוש שלנו בינג את ממוצע מילות החיפוש. בממוצע יש 3.5 מילים לכל שורת חיפוש. דרך הטלפון זה יורד בצורה דרסטית לממוצע של 1.6. פשוט כי נורא קשה להקליד. לכן כל האינטראקציה הופכת להיות טיפה שונה. והמסך קטן. אז משתמשים ב-Augmented Reality, משתמשים באמצעים אחרים, אבל לא תמיד רואים מה שאפשר להציג על המסך. מצד שני, למכשיר הזה יש כמה תכונות מאוד מאוד מיוחדות, שכל מחשב היה מתקנה בהם. דבר ראשון, הוא כל הזמן דולק. אין דבר כזה של לכבות טלפון. מעבר לזה, הוא רוב הזמן מחובר. גם כשאני ברכב, גם כשאני במסעדה, גם כשאני בקניות, אני לא חייב שיהיה לי וי-פיי, זה רצוי, אבל לא חובה. הוא מאוד מאוד אישי. הטלפון שלי הוא שלי, המספר שלי מזוהה איתי, אני לא חולק אותו. אין בטלפון מושג כזה שנקרא מולטי-יוזר. לעשות לוגין כיוזר אחד או יוזר אחר לא קיים בעולם הטלפוניה, ובצדק. המכשיר שייך לי. וזה גם המכשיר שאיתו אני עושה את מירב התקשורת. לא רק אימייל, לא רק פייסבוק, אני גם מדבר, מוציא ומקבל אס-אמסים. מכשיר התקשורת העיקרי של כל אדם בעולם, שמודע לתקשורת, שמסוגל לעשות עליה ניתוח, גם ניתוח טקסטואלי, וגם ניתוח של הקול, שכפי שראינו בחלק מהדגמות. איתי כל הזמן כבר דיברנו. אחד הדברים המעניינים זה הסיגנלים החדשים שהדיווייס הזה אוסף. הדיווייס הזה יודע איפה אנחנו נמצאים, הוא יודע את מצב התנועה שלנו לפי אקסלרומטר, יש לו מצפן, יש לו בלוטות', יש לו מיקרופון ומצלמה, ורמקול, אחרת הוא פשוט לא היה מתפקד כטלפון. תנסו היום ללכת לחנות ולקנות טלפון, אפילו לא חכם, בלי מצלמה, משימה לא פשוטה. ואחד הדברים היותר מעניינים, במשך הרבה מאוד שנים, הגביע הקדוש של תעשיית התוכנה היה דיבור אינטואיטיבי למחשב. נניח, נעשה פסט פורוד, נניח שהדבר הזה נפרץ ונפטר, ואני יכול לדבר עם מחשב, דמיינו את עצמכם יושבים בבית או במשרד ומדברים על המסך. זה לא אינטואיטיבי, זה לא טבעי, אנשים לא עובדים כך, אבל קל לקחת תחשיב ולדבר ככה, כולנו עושים את זה הרבה שעות ביום, אנחנו מדברים היום דרך המכשיר, עכשיו זה עובד. אנחנו מדברים היום דרך המכשיר, אבל לדבר אל המכשיר זה באותה רמה של אינטואיטיביות, מאוד מאוד נפוץ, והנושא של דיבור אל המכשיר, כפי שדוד הדגים מקודם, קיים היום וצובר תאוצה בצורה מאוד בולטת. כשמגיעים היום אנשים לפתח על מערכות ההפעלה הסלולריות, הם עומדים בפני בחירה. זה מצב השוק לפני מספר חודשים. המצב הזה הוא מאוד מאוד דינמי. השחקנים מאוד משתנים. ההערכה היא שישארו סדר גודל של 3 שחקנים ראשיים ב-2015. תודה לאל, אנחנו בתוך ההערכה הזאת עדיין כחברה. אבל כחברת תוכנה שבאה לפתח בעולם הזה של הסלולרי, צריכה לשאול את עצמה על מה אני מפתחת. על שלושתם, על אחד, על כולם, על גם אלה שהולכים עכשיו ונעלמים. בעיה לא פשוטה.